אנחנו עכשיו עם פיקאפ, שלום לישי. שלום ירון. שמי, הצופים שלנו כבר יודעים שפוליטיקאי שרוצה להצליח בבחירות צריך תמונה טובה. אז את הלכת ונפגשת עם מומחה, צלם פורטרטים, שיסביר איך עושים את זה נכון. נכון, במיוחד עכשיו הם מחפשים תמונה שתמשוך אחרי הקהל מצביעים, שתעביר לנו איזה מסר. התמונות, אנחנו יודעים, ירון, מופיעות בין היתר גם ברשת, בדרך כלל זו תמונת הפרופיל. אז כן, הפעם פגשנו את גיל אבי, צלם מוכשר מאוד, תפסנו אותו ככה בביקור קצר בארץ. הוא עבד עם פוליטיקאים רבים בארץ בתקופת הקמפיין שלהם, וגם עם אלו שמעבר לים, מתרומני וריק פרי, המעמדים הרפובליקנים בבחירות הקודמות, גם עם מייקל בלומברג, ראש עיריית ניו יורק לשעבר, ועוד רבים ואחרים. גיל סיפק לנו הצצה על החיים מאחורי הפורטרט המוצלח. אני נפגש עם המועמד לפני הצילומים בדרך כלל. אנחנו מדברים שיחה שיכולה להיות בין חצי שעה לשעתיים גם לפעמים. ושם אנחנו מדברים על מה אנחנו רוצים לייצר ביחד, מה הדימוי שאנחנו רוצים להציג. תמיד יש מבוכה מצד הפוליטיקאי, ותמיד הפוליטיקאי מבקש שזה יארך כמה שפחות. הפוליטיקאי תמיד מוכן כבר ללכת הביתה מהרגע הראשון. ובדיוק בגלל זה נורא חשוב להוציא אותו ממרחב הזמן שלו, להוציא אותו מהטלפון, להוציא אותו מהעוזרים שכל הזמן מעדכנים אותו על משהו שקורה, אלא להביא אותו למרחב הזמן שלי. כלב שלי, אלברט, הוא בדרך כלל הכלי מספר אחת בריכוך פוליטיקאי. קודם כל כי הוא נהנה מאוד לבוא ולעמוד לפניהם כשהם מנסים לעמוד ולהביט למצלמה ולהראות להם באמת מי נראה יותר טוב ומי יותר חשוב. טוב, זה יפה. לפחות אנחנו לימדים שפוליטיקאים אוהבים כלבים, זה משרה עליהם ביטחון, רוגע, אז לפחות בעניין הזה יש התקדמות. נזמין את אלברט לדוכן הנעמי במליאה, אולי, אתה יודע. אולי לפני שהם עולים לנעום, יקח אותם קצת. כן. אז כמו שאמרנו, ירון, הפורטרט הפוליטי צריך לייצר דימוי שמשרת את מטרות הפוליטיקאי והקמפיין. הפגשנו את גיל עם פורטרטים של מנהיגי מפלגות מובילות, וביקשנו ממנו לומר מה הם עשו נכון ומה הם עשו לא נכון בתמונות, אז בוא נתחיל בטוב. איך הם עושים את זה נכון? הנה. בנימין נתניהו, המועמד היחיד שמסתכל עלינו בצורה ישרה, חדה, הוא הופך להיות כמעט המראה שלנו. אנחנו רואים את אביגדור ליברמן מחייך, חיוך כמעט של בן משפחה, הגווני אור שלו בהחלט מוצלחים, הוא נראה לא מאיים, זה פורטרט שהוא באמת שונה מאוד מהדימוי הציבורי שלו. הפורטרט הזה הוא דווקא לא מאוד מוקצה ביחס לפוליטיקאים האחרים, הוא לא מלוקה. הפורטרט של אלי ישי דומה מאוד לפורטרט של אריה דרעי, זה כמעט אותו פורטרט רק במראה, במין סיבוב כזה. כמה פוטושופ, כמה לי, כמה. והם עדיין לא מודים בזה. כן, הם ידעו מתישהו, אין ברירה. נבדוק את זה. כן, מה לא נכון? מה לא נכון? תראה, אז גם פה גיל הסביר לנו, בוא תראה, נראה. הפורטרט של יאיר לפיד הוא פורטרט מאוד מסתורי. אנחנו בקושי רואים אותו, הוא מואר בעיקר במרכז הפנים שלו, העיניים די חשוכות. קשה לנו מאוד להאמין לבן אדם כזה. אנחנו לא יודעים עליו שום דבר מעבר לזה, אנחנו לא לומדים עליו שום דבר שאנחנו לא יודעים כבר. החולצה הפתוחה הזו, היא לא נראית עממית מספיק, היא נראית קפואה לחלוטין, קרה. היא מסתכלת ישר אלינו, היא מנסה באמת לשקף אותנו במבט הזה אחד אל העיניים שלנו, בגובה שלנו, אבל זה לא קורה. כן, מציג לנו אדם שנראה נחמד, אבל הוא לא אומר לנו עליו כלום. טוב, מה הוא רוצה מליצמן? בא מישהו צילם אותו זהו בלי שום השקעה. למעשה הוא אומר לנו, ירון, שסוד הקסם טמון ביכולת של מצולם לחוות את המסר שהוא מנסה להעביר. כנראה לליצמן ולגלון זה לא כל כך okay. עבד בתמונות האלה. אבל מה הם יכולים לעשות בכל זאת? הנה כמה טיפים. את משה כחלון הייתי מחזיר לסטודיו ומייצר תמונה שבה אנחנו רואים את הפנים שלו בצורה הרבה יותר ברורה, מרגישים קרוב אליו. דווקא הפורטרט הזה שהוא כאילו עממי ופשוט דווקא מרחיק אותנו. מה שהיה משפר את התמונה של בוז'י הרצוג, זה קצת פחות רצינות תאומית. קצת שנבין שיש פה בן אדם. ציפי ליבני מתפתה להשתמש בצילום כזה, שמציג את כוחה, את יכולתה. חסר קצת דווקא המגע הזה, כמו של ביבי, שאומר, אני רואה אתכם. מעניין. אז לסיום, ירון, אני מציעה שהפוליטיקאים יעשו חישוב מסלול מחדש. יש להם עוד
קצת זמן לבחירות, שיקחו את העצות, יישמו, ירעננו את תמונת הפרופיל שלהם, כן, ונוכל לראות לסכם, תמונות יותר טובות. נכון, ואם נסכם, אז חום, אמפתיה, לשדר משהו למצלמה, להאמין בזה, זה לא נכון. רק המסר החזותי, אלא גם מה שאתה מרגיש. לישי, תודה רבה לך, היה מאוד מעניין. תודה, ירון.